שלום לדוקטור אביבה ברניר, נציגת ראשי המסלולים להסבת אקדמיים להוראה במכללת דוד ילין. דוקטור ברניר, מה גורם לפיזיקאי, לטייס, לבנקאי, או לכל אחד שבחר כבר את דרכו בחיים, לשנות באמצע ולהפך למורה? אנשים שמגיעים לכאן ללמוד, הם באים כי הם רוצים משמעות אחרת. הם רוצים לממש את עצמם, הם מרגישים שבעבודה הקודמת שלהם הם לא מיפשו את עצמם. יש פה, הייתי אומר, הציונות עכשווית של חלק מהאנשים שאני מרגישה שזה ממש שליחות עבורם. מהם התוכניות להסבת אקדמיים שאתם מציעים למי שרוצה להצטרף? היחידה הראשונה היא יחידה שבה סטודנטים מעוניינים בתוכנית, במבחר התוכניות שיש לנו, כאשר הם באו עם רקע של תואר ראשון בכל תחום שהוא, והם מעוניינים לבוא לעשות פה תעודת הוראה. הם יכולים לעשות את זה במסגרת גיל הרך, הם יכולים לעשות את זה במסגרת המסלול היסודי, והם יכולים לעשות את זה במסגרת העל יסודי. יש תוכניות ייחודיות, כמו תוכנית בגישת ולדוף, ויש לנו תוכנית של חופן, חינוך פתוח וניסויי, ויש לנו תוכניות בהכשרה לחינוך מיוחד. היחידה השנייה היא יחידה לאנשים אשר עשו תואר בתחומי דעת שונים, כמו מקרא, ספרות, לשון, אנגלית, מדעים, ומעוניינים לבוא לעשות תעודת הוראה בצירוף תואר שני. איך באה לידי ביטוי ההתנסות המעשית של הסטודנטים שלומדים את התוכנית? סטודנט בהסבת אקדמיים כשמגיע אלינו, כבר מיומו הראשון במכללה, הוא מתנסה בשטח. וההכשרה היא קודם כל בבתי הספר, והוא יכול להיות שם מתנסה עם מורה מאמן, והוא יכול להתנסות ללא מורה מאמן, אבל המדריך הפדגוגי נמצא שם איתו, נותן לו את התמיכה, מלווה אותו ומכוון אותו לתהליך. מעבר לכך, יש לנו מבחר אפשרויות גם אחר הצהריים במסגרת המכללה, שבו אנחנו נותנים גם שירות לקהילה וגם הסטודנט יכול להתנסות. זה יכול להיות כמו חוג למחוננים, שהסטודנטים במתמטיקה מתנסים. אנחנו יכולים לראות גם ילדים לקויי תקשורת שבאים לכאן לקבל מיומנויות חברתיות. הסטודנטים בחינוך מיוחד מתנסים ועובדים איתם. אם היית צריכה למנות את היתרונות המרכזיים של הלימודים להסבת אקדמיים במכללה שלכם? אז היתרון המרכזי הראשון זה כמות השעות שהסטודנט בעצם עושה את העבודה המעשית שלו, ההתנסות שלו. דבר השני, המורים והמדריכים המנוסים, אנחנו עוזרים לו ומנתבים אותו בבחירת המקצוע הראוי שהכי נכון ומתאים לו. שלום לאילי, לליאן וללהי. אתם בוגרי התוכנית להסבת אקדמיים, ואותכם אני רוצה לשאול כל אחד ככה מעט על ההתנסות, על החוויה. אילי, בוא תספר על החוויה, קודם כל, מאיפה אתה מגיע, ותספר מעט על החוויה. אז אני מגיע מהרקע של החינוך הלא פורמלי, כל מה שמחוץ למערכת, והחוויה במכון קרם הייתה חוויה מאוד חיובית. היה כיף, כיתות קטנות, מאוד נעים, קשר ישיר עם המרצים, השילוב שבו אתה לומד בהסתמך על מה שכבר חווית, הוא הכי מהותי. מאיפה את מגיעה לתוכנית להסבת אקדמיים? אני מגיעה אחרי תואר בפסיכולוגיה. הייתי במין צומת דרכים והחלטתי לעשות הסבה לחינוך מיוחד. הגעתי בלי שום רקע בהוראה. קיבלתי את כל הכלים. אני מרגישה באמת שההתנסות המעשית היא החלק המשמעותי. איך בא לידי ביטוי הנושא של התנסות מעשית בתוך התוכנית? זה בא לידי ביטוי בזה שפגשתי תלמידים פעם בשבוע במשך 4 שעות בליווי של מורה מאמנת ומדריכה פדגוגית ופשוט חוויתי לימוד בכיתה לכל דבר. בוא נתמקד בנושא של מציאת עבודה. איך זה עבד? לא הייתה לי בעיה למצוא עבודה בסטאז', התחלתי כמורה מחליפה ומשם התקדמתי. אני מאחל לכם המון הצלחה.